איך לקרוא לקווים שהם שוכבים, ואיך לקרוא לקווים שהם עומדים. זוכר? מוזח. יפה. אתה קרוב מאוד, כי לפי מה אתה מנסה להיזכר, אתה זוכר שהשוכבים הם, תעשה עם היד שלך, תעשה עם היד שלך את הסימן, יפה. לפי מה אתה זוכר? מעולה. השני זה מעונח. אם נזכרת תוך שנייה בשניהם, איך נזכרת? לפני רגע לא זכרת. כי רק במעונח אני ידעתי, אבל מעודן לא ידעתי. כי על ידעתי, אז נזכרתי שעשיתי אותו שווה. יפה, אז מה אנחנו רואים? שמספיק להיזכר לפעמים בפרט אחד, בדבר אחד קטן, וזה עוזר לי לזכור את